הרב מדבר הרבה על הנקודה, נכון, שאדם, אם הוא מצטער מהמצב שלו, יש בזה תיקון. קצת שני הרבה גם הרב דיבר על זה שאדם, מה שעובר עליו, גם ברוחניות מקבל את זה באהבה. אני אומר איך שתיהם כאילו מסתדרים ביחד. זה פרי הארץ אומר את הנקודה הזאת. זה מכתב מאוד ידוע של... יש מכתב מאוד ידוע של פרי הארץ. בדיוק נוגע בנקודה הזאת שאתה שואל. אז הוא אומר, הוא לא אומר את הלשון הזאת, אבל זה בחינה של בקי ברצו, בקי בשור. אז הוא אומר, מצד אחד, צריך להיות ליהודי צער שהוא לא נמצא במקום שלו. וזו מציאות אמיתית גם. באמת בנפש, ודאי שאדם מצטער שהוא לא נמצא במקום שלו. זה כמו בן מלך שמסתובב במדבר עם חיות טרופות. אז זה הצד של הצער. זה הצד של הצער, והצעקה אל הקדוש ברוך הוא. אבל הוא מוקרי הארץ, זה יסוד נפלא מאוד. הוא אומר, אבל בד בבד, גם הרי צריך להתבטל ולקבל באהבה ובשמחה את כל הנהגה של השם. אז הוא צריך לחוס גם במידה הזאת לקבל באהבה ובשמחה. מצפות לישוע. מה? דיוק מצפי לישוע. כן, זאת אומרת, כן, אבל איך הציפייה לישוע? מצד אחד, הוא מצטער שהוא לא... שהוא לא נמצא במקום האמיתי שלו, הוא לא נמצא בקדושה, הוא לא נמצא בדבקות עם הקדוש ברוך הוא. זה צד אחד של הדברים. אבל בד בבד, לא להצטער יותר מדי. זאת, אתה תצטער כדי לבטא את אותו חלק בנשמה שלנו שבאמת כואב לו, שהוא נמצא רחוק מהמקום שלו. אבל בד בבד גם תדע לשלוט על הצער הזה. זאת אומרת, אל תיפול פה בעצמות, בחלישות הדעת, בייאוש. אלא תשמח שאתה תחת ההשגחה של השם, הכל לטובה, והשם מנהיג אותך. אז זה בחינה סותרת. זה חרף עם שתי פיות. לפעמים צריך לחוס את המידה הזאת, לפעמים צריך לחוס את המידה הזאת. ואז הוא כותב שמה, וזה דרך המלך, לחוס את שתי המידות האלה. הצער לא סותר את ה... לא סותר. עכשיו הוא אמר עם משהו בבטלרס, שהוא אמר לו, השתרד מהמלוכה. בדיוק. בדיוק. זה לא סותר. נכון, זה לא סותר. זה שתי בחינות, זה שתי בחינות שצריך להחזיק. מצד אחד, אם האדם יהיה רק בשמחה, אז איזה שמחה הזאת? הוא עכשיו נמצא פה למטה והוא בשמחה, איזה שמחה? אם זה רק שמחה, זה יורד את האדם מטה-מטה. אבל מצד שני, אם אדם יהיה רק ברצונות וכיסופים והוא מצטער שלא נמצא, אז הוא ייכנס לעצבים, לכעס, יכול להתייאש מזה. לכן, זה מה שפרי הארץ אומר, צריך לחוות את שתי המידות. שתי המידות. כן צריך להיות לאדם צער, כי באמת הנשמה מצטערת, שהיא רחוקה, אבל בד בבד צריך גם להיות הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אני מסכים על המקום שלי. ולחוות את שתי המידות. זה בכל מדרגה של האדם הזה? כן. כאילו אין איזה צדיק שהגיע ועכשיו הוא עכשיו כאילו... אם... אומר אני שומרי מסודר... לא, אם הצדיק באמת הגיע למקום הכי הכי גדול, אז מיד אומר לקדוש ברוך הוא, אין לי מה לעשות פה יותר. וזה מה שרבינו אמר, אין לי מה לעשות יותר בעולם הזה. צריך שאתה קוטונת. כן. שכבר לא לוצר כאילו למשהו ש... לא, הוא ירגיש שהוא לא יכול שלא להתקדם, לא יכול שלא לעלות, ואז בגוף הוא כבר לא יכול לעלות יותר. אז הוא הבין שהוא צריך לעזוב את העולם. הוא ימשיך את העבודה שלו אצל הצדיק, רבינו אומר, זה כזה, לא, אז הוא אמר, אין שום חילוק אצלי בין לפני המיטה, אחרי המיטה. הצדיק במדרגה כזאת, כבר אין לו חילוק. הפוך, אחרי המיטה הוא ממשיך את העבודה. אז זוהר הקדוש אומר במפורש, לא זוהר, הייתי לשון שבוע ברבינו אריש, הוא כותב במפורש. הוא אומר, חלילה וחס לחשוב שהצדיק מפסיק לראה אחד מכל העבודה שלו שהוא עשה כל ימי חייו, הפוך. עכשיו זה משיך עוד... כל צדיק הרב שזה רק כמו שהרב אמר עם המלבים, עבד משה עבדי ביהושע. צריך קצת להסביר את זה. אצל כל צדיק זה מתקיים, אבל בשתי בחינות שונות לגמרי. אם היה צדיק שמזכה את הרבים ועובד בשביל עם ישראל, אז זה בחינה אחת. ואצל הצדיקים שלו, זה בחינה אחרת. כל צדיק עולה כאילו במהלך שלו כאילו? מה? כל צדיק עולה ממשיך לעלות רק במה שהוא עסק. כן, כן. ברגע שהוא עסק בלעזור ולעבוד בשביל עם ישראל, אז הוא בחינה אחרת. הרב רבינו נכון אומר שכל, מה שאומר נגיד כמוני ממש, יכול לעשות כל אחד. שאלה אם מצפים מזה בשמיים שכל אדם יהיה כאילו יגיע למדרגה הכי גבוהה או שיש כאלה שהם לכתחילה באו בשביל להשלים איזה משהו שכאילו
לא להגיע עכשיו להיות צדיק, כאילו בדרגות גבוהות או משהו כזה. אנחנו, כל אחד מאיתנו צריך לעשות את כל ההשתדלות שלו. להיות, שיתקיים בנו כמוני ממש. אבל גם פה, בד בבד, אני שמח, ברוך השם, שמה שאני עושה, שאני זוכר, גם לאחוז את שתי הפעמים. זה אותו, פה יותר הלבשה במעשה. מצד אחד, אדם צריך להגיד, אני רוצה להיות רבנו ממש. רוצה להיות... אבל עתיים, אני גם שמח בזה שאני הולך בתיקון להשלים את נפשי, וכן הלאה. אני חושב משמיים כאילו שיש לא כולם, כאילו אני גם משמיים אני שואל, לא מה האדם עכשיו צריך לרצות. הם לא מצפים מכולם עכשיו להגיע לדרגה הכי גבוהה. להשלים את כל חלקי התורה. אני אגיד לך. רבינו אמר, אמר את היסוד הזה, אין מצבים למסירות נפש. גם בשמיים לא מצבים למסירות נפש. זאת אומרת, אדם מאוד צדיק, מאוד ירא שמיים, מאוד עובד את השם, הולך בדרך ש... שאתה אמרת, הוא משלים את נפשו. גם בזיכוי הרבים לא משנה. אבל אם אדם מתעצם במעשים טובים ומסירות נפש, אז הוא ייעלם למעלה ממדרגתו. ראיתי דבר מאוד מעניין, ש... הבן נוערי כותב, איך הוא אומר שם? הדיוק שם המדייק, שמשה, שורש נשמת משה היה מסוד הדעת, אז הוא מסביר שם, זה מסוד התגים. יש פעמים נקודות תגים אותיות, אז הוא היה מסוד התגים, שעולות למעלה, ורבי עקיבא היה מסוד הטעמים. ולכן משה ראה שרבי עקיבא יותר גבוה ממנו, הוא מסוד הטעמים. אבל מצד שני, משה השיג את כל מה שעתיד והשיג כל תלמיד, אז הוא אומר, בלשון הזאת אומר, ובאמת שורש נשמת משה הייתה מסוד התגים. ובכוח מעשיו העצומים התעצם ועלה למכל המדרגות. אתה אומר. אז כל אדם שבא בעולם הזה יכול, אם הוא יעשה מסירות נפש, להגיע לחלום אפילו שלא מצפים מה? כן, כן. אבל, כן, בהחלט, כן. רק מה צריך מאוד לדעת איך ומה היה מסירות נפש. אז מה? מה? לא, אם אנחנו נעשה את זה מדעתנו, אנחנו יכולים לטעות. לא יכולים לטעות. נטעה. אנחנו צריכים, זה עצמו צריך לברר מהי המסירות נפש. זה עצמו בירור גדול מאוד. כי אדם יכול לעשות מסירות נפש, ולא... זה מה שהרמח"ל אומר, שאדם צריך לברר מהי דרך החסידות האמיתית. מהי דרך העלייה האמיתית. מהי המסירות נפש על פי רבנו? והדור שלנו. יש, כן. זה, אבל, כן. כמה מילים, כמה, זה משהו... כן, בכלל. נכון, זה נושא שלם מאוד, נושא עמוק ורחב מאוד שצריך באמת להחיל אותו. הדבר הראשון, היסוד של המסירות נפש, זה ההתחברות וההתקשרות וההתבטלות לצדיק. זה הדבר הראשון. זאת אומרת, לדעת שאני לא יודע מה זה מסירות נפש ואני לא יכול למסור את הנפש, ואין לי דעת בזה. אז זה היסוד הראשון. הדבר השני, כמובן שבהשתדלות, בהלכה למעשה, תמיד אנחנו משתדלים לעשות הכי טוב בסור מרע ועשה טוב. זה ודאי שצריך להיות את היסוד הזה. לאחר מכן, זה ללכת עם מידת האמת. מהי מידת האמת? מידת האמת זה שאדם, בדרך נכונה, לא יותר מדי ישגע את עצמו, אבל כל הזמן, לפי היכולות שלו, לפי האפשרויות שלו, יבדוק את עצמו עד כמה הוא באמת מכוון לשם שמיים. האם זה לא פנייה? היום אמרתי זה דיבור. עכשיו, אי אפשר לעשות את זה גם, גם את זה אי אפשר לעשות פתאום במדרגה שלנו. אבל להתחיל להתרגל ללכת בדרך כזאת, האם אני באמת עושה את מעשיי, בפנימיות, האם באמת אני עושה את מעשיי לשם שמיים? האם אני מכוון פה לנקודת האמת? היום היה לי שיחה עם החבר. דיברנו בפשט בגמרא, פשט בהלכה, לא משנה, בחסידות, לא משנה. היה בינינו איזה מחלוקת. האם התעורר בי מידת הניצוח? בתור זה, או שבאמת רציתי לברר את נקודת האמת בדבר הזה, את הדבר תורה. זה אחד מהשלבים הכי הכי חשובים זה, שאדם ידע, יבחון את עצמו, כמה אני יכול ללכת עם זה, כי אי אפשר יותר מדי, כי אדם לא יכול לדקדק יותר מדי, כי זה יכול לשגע את הבן אדם. אבל שיקח מידה מסוימת ויבדוק האם באמת הוא עושה את מעשיו לכבוד הקדוש ברוך הוא או לכבוד עצמו. ובתוך זה לדעת כלל מאוד גדול.
רבנו אמר, עיקר התשובה, שמע ביזיונו אדום וישתוק. עבודת חיים זה לקחת את כל הביזיונות שעוברים עלינו בכל מיני בחינות. לפעמים הקדוש ברוך הוא ישירות מבזה אותנו, לפעמים החברים מבזים אותנו, לפעמים אישה מבזה אותנו, לפעמים הילדים, לפעמים ההורים. הרבים, איך אומרים? רבים שליחים למקום. הבן אומר, לפעמים ציפור, הבעל שם טוב אומר, לפעמים ציפור מבזה את הבן אדם. הביזיונו זה כל החוסר הצלחה, מה? כן. כל מה שאדם מרגיש בנפש, צער, הבעל שם טוב פעם אמר, על אחד הסדים אמר, אל תקפיד על ציפור. אתם מכירים את הציפור הזה? שמעתי את זה, אבל לא לספר. כן, עומד בתפילה, עמד, הוא אמר, אני לא אקפיד על ציפור, אני ממש לא הולך להקפיד על ציפורים. עמד בתפילה, ופתאום בא איזה ציפור והפריע לו בתפילה. ואז הוא הבין מה שהבעל שם טוב התכוון. אבל תראה, מה הלימוד מזה? הלימוד מזה שזה לא רק על בני אדם, זה גם על מאורעות בחיים שלנו. למשל, אדם עכשיו, היה מאוד חשוב לו להספיק את האוטובוס והפסיד את האוטובוס. מתעורר לו איזו הקפדה על הנהג אוטובוס, על חברת דן, על ראש הממשלה, לא משנה כבר על זה. מוצאים כבר על מישהו להקפיד. זה על, להמתיק כל הזמן את ההקפדות האלה. זה פתח גדול מאוד. למה? כי כל ההקפדות התעוררו כנשלח איזשהו צמצום לאדם. אין סוף דרכים יש לקדוש ברוך הוא. והצמצום נשלח כדי לעורר אותנו לבירור פנימי. אז ברגע שאנחנו מקפידים, לא עשינו את הבירור הזה. ברגע שאנחנו עוצרים את עצמנו, חושבים, רגע, למה הגיע הביזיון הזה? ובפרט, תמיד, איפה יש את העבודה הזאת בפרט? כשאנחנו צודקים. זה לב. זה הכי קשה זה, שבמפורש אתה צודק, לא, זה, לא, ב, לא ספק. מישהו בא, שוטה שבשוטים, אני לא יודע שם מה זה, מדבר איתך בדרך של ביזיון, זה. אז שמה גם כן לדעת שזה מת השם, זה הקשה. זה נקרא דרך. מידת הכבוד, מידת הכבוד, כמו שרבן כותב בתורה ו'. כן, ומידת הכבוד, שמה רבן אומר שזה שורש כל המידות הטובות, זה הענווה שמבטלת את זה. זה הנקודות שלנו, כאילו, סיימת. בככה הרב עכשיו ראשון, שאנחנו לא יודעים מה זה מסירות נפש. כן. מה אתה נביא? לא, זה המסירות נפש, זה יותר העבודה הפנימית מאשר העבודה החיצונית. וזה הרמח"ל אומר שיש בחינה של טעות בדרכי החסידות. במסילת ישרים הוא אומר שהעולם טועים בדרכי החסידות, הוא אפילו אומר זה, לפעמים חסידים שותים. כלומר, האדם אומר, מסירות נפש, שבוע ימים אני לא אוכל. הוא אומר, מי רצה? מי ביקש זאת מידך? מי אמר לך שאתה לא צריך לאכול שבוע ימים? ואז הוא מתחיל להסביר את היסודות של החסידות האמיתית. הוא מבין שהחסידות האמיתית היא עבודה פנימית של האדם. שאדם באמת עובד על הפנימיות שלו. עובד על המידות הפנימיות, עובד על המידות שלו בנקודה פנימית. כי אדם יכול, זה שאדם עכשיו לא מרביץ לשני, לא כועס על השני, לא צועק על השני, בסדר, זה יפה, זה כבר עבודה. לפני שנה הייתי, לא יודע לכמה חלקים עם מפרק אותו ואת האדון כדי שיקירו אותו מחדש, אז זה על התנהגות כזאת. היום אני לא עושה את זה. זה התקדמות, אבל זה לא התכלית. התכלית היא שבלב לא יהיה לי שום הקפדה עליו. לעבוד על המידות הפנימיות. וזה רבן אומר ששורש התשובה, שזה עיקר התשובה, העיקר זה שורש, העיקר זה ישמע ביזיונו אדום וישתוק. למה? כי הביזיון, כל ביזיון נשלח לאדם בהשגחה פרטית משמיים. כדי לעורר אותך על איזושהי עבודה פנימית. ברגע שאתה מתעלם מזה, כן מקפיד עליו, כן עולה נאור וכן הלאה, אז אתה מפסיד את העבודה הפנימית. עכשיו גם צריך לדעת פה יסוד מאוד גדול. לפעמים כן צריך לענות לבן אדם. זה לא מה שלא, שזה אומר עכשיו אנחנו רק צריכים ללכת בשתיקה. לא, אם יש לנו ילד וילד שמתנהג לא יפה, צריך להוכיח אותו. ולפעמים לא צריך להניש אותו, את הילד. זה בעולם המעשה. אבל בפנימיות, אני יודע שאני צריך לעשות תשובה. זה לא סותר. אם השכן שלי עכשיו תפס עציץ וזרק לי לתוך המרפסת ושבר לי כמה, את החלון במרפסת, יש לי את כל הרשות ואת הזכות ואולי גם חיוב ללכת לתבוע אותו איפה שטובים אותו. אבל ביני לבין הקדוש ברוך הוא, אני יודע שיש פה, אתה שלחת לי פה איזה מסר. אני עכשיו הולך ללמוד את המסר הזה, מה אני צריך ללמוד מזה?
זה ישמע ביזיונו אדם ואשתו. אין מצב שאדם צריך לבזות את עצמו, כי שמעתי מיוחד הרב הנברס, הוא אומר, ישמע ביזיונו שאדם צריך לבזות את עצמו, כאילו בעבירות שלו, ישמע ביזיונו, כאילו הוא צריך לבזות את עצמו. לא ביזיונות, כאילו ביזיונות שהוא צריך לבזות. יש גם מהלך כזה, יש גם מהלך כזה. אין הרנמים. מה זה המהלך הזה, כאילו שאדם צריך לבזות את עצמו, כאילו... זה הכוונה שאדם בודק את עצמו. בודק את עצמו ולומד להכיר את החסרונות שלו. אומר, הנה, עד שלא התבוננתי קצת, לא ישבתי את הדעת וחשבתי קצת, היה לי ויכוח עם אשתי ימים בבוקר. מה זה, אני... אין יותר צודק ממני, מששת ימי בראשית אין יותר צודק ממני. אני יכול לבוא עכשיו 13 ראיות מיורדים מיד. על כל משפט שאמרתי, יש לי 13 ראיות. אדם הולך להתבודדות, פתאום אומר, רגע, איפה דיברתי בדיוק? זה לא היה בדיוק מהצדק המוחלט, וקצת הגאווה, וקצת הכבוד, וקצת הכעס, וקצת ההקפדה פה התערבבו ביחד. אז זה נקרא שאדם מבזה את עצמו. מה הכוונה מבזה את עצמו? מתבונן לראות שבעצם הוא פעל מתוך מידות לא טובות, מתוך תאוות, לא לשם שם, לא באמת מניקיות פנימית. היום אם הייתי צריך לעשות 24 שעות התבודדות. מה? עם הביזיונות, 24 שעות, לא שעה. מה? 24 שעות אתה צריך ללכת. אל תגיד את זה בשמי, אבל אני מסכים איתך.